רוני, איפה אנחנו? Thank you.
son père, une enveur, surtout quand on risque sa place. Ouh, une belle, dans les paris sont des grandes maisons. למה את לא מצטלמת על הרקע של השירה? Thank you.
הנה, את רואה לי את זה שעושה לך מרקלה, איך קראו לו? תרדי, רוני. אנחנו במוזיאון הים. אנחנו מסתכלים על תורן. רפי, תשרוק! אנחנו מתכוונים לעלות מהקומה השנייה לשלישית. תחזיק אותו רק ביד שיקלטו אותו. לא, רגע, בוא נצלם מפה. אבי, בוא נצלם אותו. המטוס מאוד לא מוצלח. המטוס הוא לא טייס. Tu vois, non, mais non, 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 balance.
Une amie qui est israélienne, elle travaille ici. אנחנו רואים כאן רכב על פדלים, גנבו אותו מלונה פארק של מכוניות מתנגשות. של האומנים פה יש בית קברות, מי הם עושים? אלא מצלמה היה. הנה פה הכובע. תוך הכובע מהסל? כן. שם? כן. אבא זה החולצה הפרסק. מומנטו, מומנטו. תחרות סטטים ליד הנוטו דם. וואו, אולי הם פסוקות. למה לא מוכרים להם כפיים? בואו נוכל להם כפיים.
אנחנו ברובע הלטיני, חביר בתנופה. כדאי יוונית מקום. רפול לי רצה לצלם, תוריד את היד רפול. הלכנו במסעדה. לא רואים אותך. אני לא יודעת אם יש פה גדולות. תסתכלו לפה. אבא כתוב פה בשלט. רוני. Nous avons les trois impressionnistes de Renoir, Monet et de bien d'autres encore. Raffi. Pour ces vitraux, comme cette superbe rose de 13 mètres de diamètre, et des spolifies à 20 mètres. אם במקרה הם לא היו מתים עד היום, אם אתה מנכבוד זה? רגע, סדר?
רוני, איפה אנחנו? ששרים איתנו, ראה. גם אני ניגנתי פה בגיל 18. אבל אני ואתה נסים. מה יובי? ניגנתי גיטרה באיטליה. כן? הבא נרננה. הבא נשמחה. הבא נרננה.
תשאו את התת. הישנה. בואי תראה את הכוכבים. זאת שיש לה ציורים של שגאל. מהריצות של פרנקו. מהתקופה הצבעונית. פיקאסו לא היה צרפתי? מסוימות, אבל בגלל לא מסיע. מסיע, קוקו. כל אחד תפס לו עמוד בשלב זה. זה שלב ההתייעצויות, איזה מסעלה זולה אבל טובה. ג'ונזי, בוטי.
לכיוון המצלמה שלי. משא ומתן על ארוחת צהריים. יש מסעדה? אני לא מחליט. רוני, רוני, מתאים לך? מה את אומרת חנה לנוכח פני האומה? מה שתחליט אותו בסבילי, מה שתחליט אותו בסבילי? האם אתה בח מרוקאי? אני בעד. אתה בעד, אז שב. רוני, רוני. אוכל צהריים כתוב. בבקשה, לתות למצב מניו. רפי, תפל בזה.
רפי. רפי. מה עם הדלתות? נו, תדלו עם קריף. מה יש לו פה? רבת כבר עם מישהו? ישראלי. לא אוקיי. אבא, מחר אנחנו מרביצים שווארמה? אז נעיר אותם מה יפה.